חזרנו עם שווה בדיקה, וערב מנחם הורוביץ ודוקטור מאיה רוזמן בדקו מה מגישים בחדרי האוכל של החברות הגדולות. דוקטור מאיה רוזמן, אנחנו סיימנו עכשיו את המשמרת שלנו בתוך המשרד, ועכשיו אנחנו יורדים אל חדר האוכל. יש לנו איזושהי עדיפות מסוימת? יש לנו איזושהי מחשבה? בדרך כלל שהצהריים היא בעייתית, אנשים בשלב הזה, אם הם אוכלים כמויות מאוד מאוד גדולות, זה דווקא תורם להם לתחושת עייפות, זה דווקא מפריע להמשך עבודה במשך היום, יש עדיפות לארוחה קלה. זה מה שאני משנן לעצמי 24 שעות ביממה, את התשובה האינטליגנטית שלה. 24 שעות ביממה, 50 שנה, ולא עובד. מה זה אומר? תודה למחמאה, זה כבר הרבה יותר מ-50 שנה. שלום לך, שף חיים כהן. שלום וברכה. אני ומאיה סיימנו בדיוק משמרת, ואנחנו מבקשים לבוא, ובמקרה שלה לאכול, במקרה שלי רק לטעום. אז איך זה עובד? הפביליונים, המסעדות הקטנות שלנו, מפוזרות בכל הבניין. ואתה יכול להזמין, אנחנו נביא לך לנקודה שאת תצייני לנו. את יכולה היום לאכול פה, מחר בגג, באוויר הפתוח. יש פה גם אוכל בריא, אני רוצה להגיד שזה היה אתגר עצום להיכנס לכאן ולראות את המפרט של ה... תזונאיות. מה שאתם רואים פה למשל, זה מטבחון שהבן אדם בא בבוקר לכל אורך היום. יש לו את המטבחון הזה, יש פירות, יש ירקות. האוכל, ארוחת הצהריים, ארוחת הבוקר, היא חשובה לכם מבחינת איפה לעבוד. המטרה היא להגיע למקום שנותן לך איזושהי מעטפת, איזושהי תמיכה ליום יום. וזה מאוד משמעותי. Yeah, you got that yummy, yummy, yummy. מה יש לנו פה? יש לנו פה ויסקי מספר 3 בתנור במשך כ-3 וחצי שעות. פה יש לנו עוף שלם ומולה באורז מלא. יש לנו חזה עוף צרוב על הפלנצ'ה, הרעיס, קוסמין, מלא בבקר, עוף מגולגל. אז התחלנו באמת ממנות החלבון של הארוחה, שזה באמת נותן לנו חלבונים איכותיים וברזל. אסור לוותר על זה בשום ארוחה, גם אם היא דיאטטית. יש לנו כאן אפשרויות של מנות צמחוניות על בסיס סויה. שתי מנות של חלבון זה מבטל מה? מנת פחמימה אחת? כן, היום הטרנד הוא להעדיף יותר חלבונים וכמה שפחות פחמימות. זה עוזר לנו לירידה בתיאבון ולירידה בחשק לנשנש. מה גם, ככל שהפחמימות יהיו בריאות, כמו שאתה רואה פה, קינוע בשני צבעים, אורז עם תוספות של ירקות, בטטה בתנור, עדיין זה נחשב לקלוריות שהן קצת מיותרות. 80 חברות. כן. החברה שלכם מספקת מזון. כן. היום שם המשחק זה חדשנות. המטרה בעצם זה לחדש, לגוון ולשמור על סביעות רצון הלקוחות לאורך זמן. מבחינת הריגושים כמובן, כל היום מחדשים, משנים תפריטים, בונים תפריטים על בסיס יומי. כמה חשוב לכם מה אתם תקבלו לאכול בארוחת הצהריים? הדבר העיקרי, כמו שראית, מגוון מאוד גדול. לאנשים טבעוניים, לאנשים צמחוניים, אנשים עם אור, אנשים עם בשר, אנשים בדיאטה. חשוב מאוד גם שאתה, במהלך היום אתה עושה איזשהו ברק, ואתה יורד מהמסך שלך, מהטלפונים, לחדר אוכל. מיכלי מהיוזמות של... מיטס מדי, שבעצם בימי שני, אנחנו נוכלים פה עם מגוון יותר רחב של מאכלים מן הצומח. רוב החברות מבינות שבשביל שהאוכל יצא ברמה הכי גבוהה, שווה להם להשקיע במטבח מבשל. שאלה אם זה שיקול בבחירת מקום עבודה. אני נמצאת פה המון שעות, זה חלק מהיומיום שלי. בעצם יכולת הבחירה ועצם תשומת הלב, כן איזשהו משהו שנלקח לתוך השיקול. אני למשל טבעונית, אז אני יודעת שלא בכל מקום עבודה מסתכלים על זה באותה צורה. התפריט עבר מהפך מאוד מאוד משמעותי. כשהדגשים הם על כל סוגי האוכלוסיות, ללא גלוטן, ללא סוכר, קמחים מלאים וכו' וכו', טבעוני. אנחנו הארגון הראשון שקיבל את הוויגן, שמצהיר שאנחנו ארגון טבעוני. אני חושב שהאינפוטים האלה מגיעים בעיקר מהעובדים. אנחנו גם דואגים לעשות סקרים ולשאול אותם מה חשוב להם, ולא רק להחליט בשבילם. פה יש טופו בקארי, חומוס ועדשים בקארי, אורז בר, פה יש סלמון. אני מאוד מחובר לסלמון. המבורגר מפטריות ועדשים. די. החלק שלך, מנחם, קח לך. זה אסאדו, 5 שעות בתנור, חלום, בבקשה. יואו,
אלף קלוריות. גבינאי לפי הגודל, וישראלי לפי הגודל. חבר'ה, אנחנו בעולם חדש שרווחת העובד היא מעל הכל. ואני חייב לומר לך שזה טעים מאוד. ושמדובר כאן בשש מסעדות שונות, כל אחד יכול לאכול איפה שהוא רוצה. כן. זה רעיון שלך? זה רעיון של מייקרוסופט, קודם כל. איך לגרום לעובד להרגיש טוב, לא להרגיש שהוא בא לאולם חתונות לצורך העניין, אלא הוא באמת לוקח לו, יש פינות ישיבה שהן שונות בעיצוב שלהם, יש באוויר, יש למטה גינה מהממת, יש בקומה אחת בריכה, אתה יכול לשבת סביב הבריכה. יש פה שפונדרה, אולי תיקח את זה לתחייה. בוא נראה איך הוא לוקח את זה לתחייה. אנחנו סיימנו מיד המהדורה המרכזית עם קרן מרציאנו. יאיר שרקי בארוחת 20 מנות ג'מוס, עופות נדירים וחגבים והכל כשר. ואחרי המהדורה, פרק הבכורה של חתונה ממבט ראשון. אנחנו סיימנו, ערב טוב שיהיה לכם, להתראות.